בלב הצפון, בין הר לאגם כנרת, שוכנת עיר עתיקה וייחודית הבנויה אבני בזלת. לגלות, לחשוף, לחוות, לקבל השראה. החברה הממשלתית לתיירות, יחד עם משרד התיירות ועיריית טבריה, מובילה את טבריה אל המחר ומציגה חזון כלכלי ואדריכלי שלוקח את המרחב הציבורי בטבריה אל העתיד. מנוף הצמיחה משפיע על כל האזור סביב. בואו להתמלא בהשראה בלב העיר העתיקה, לשאוף אוויר כנרת על מרפסת האינפיניטי. לבלות בפיקניק בפארק החוף הפתוח, ללמוד על העיר והסביבה במרכז המבקרים, לקבל השראה מהעבר וללכת על המים. לקפוץ, לטבול ולהתרענן. טיילת טבריה המחודשת שזורה בקולקציה מגוונת של בתי מלון ואין ספור פעילויות פנאי ואתרי מורשת החשובים לשלוש הדתות. לסייר בגנים הארכיאולוגיים ולהיחשף להיסטוריה עשירה ומרתקת. לטייל במתחם גני דונה גרציה, לגלות את החצר הפנימית הקסומה של מוזיאון טבריה ולבלות במסעדת השף או על הבר המשקיף על הגנים והכנרת. תרבות, שופינג וגלידה מתערבבים להם במדרחוב העיר העתיקה. מתחם פוטראקס בטיילת חוף הדקל. זה גם המקום לפעילויות ספורט על החוף או במים. חובה לצלם ולהעלות סטורי מחוף היער הצף או מהפלגה רומנטית בשקיעה אל לב הכנרת. כשהאורות נדלקים, השמיים והאגם מוארים במופע מרהיב של אורות על המים. חיי הלילה תוססים על הטיילת. יוצרים היסטוריה. טבריה הופכת לליבת התיירות בצפון ועולה על מפת התיירות העולמית. החברה הממשלתית לתיירות, יחד עם משרד התיירות ועיריית טבריה, מובילה מהלך לאומי שישאיר חותם לדורות. עבר, הווה, עתיד. טבריה.